אנא המתינו ותענו לפי התור. שבע דקות חיכתה נוי, חברת המערכת שלנו, עד שהגיעה למענה אנושי באחת מחברות הסלולר. סלקום שלא מדברת לי, תודה רבה על ההמתנה. לא נורא, אבל כשאת רותם סלע, לקוחה מאזן המועדף, החיים קלים יותר. בנדה, מדברת רותם סלע, מה שלומך? כל מפורסם יספר לכם בשמחה על השירות הנפלא שהוא מקבל מחברת הסלולר שלו. עונים לי ממש מהר. אם יוצא איזה מכשיר חדש, אז ככה הם מעדכנים אותי ויכולים לשלוח לי הביתה. בכל החברות הסלולריות יש מחלקות מיוחדות שתפקידן לטפל בלקוחות המפורסמים כדי לאפשר טיפול אישי פרטני, מחלוקת מספרים עגולים במיוחד ועד החלפת מספר אחת לכמה חודשים ללא תשלום. יש איזה מישהי מקסימה שקוראים לה שרון, שגם מתקשרת אליי, שואלת מה אני צריכה. קודם כל יש לי את חן. אתה רוצה לספר לי על חן? חן מסלקום, אני לא מאמינה שמדברת עליך עכשיו, שדואג לי כל פעם שנועם זורק לי את הטלפון לאסלה, או שהטלפון נופל לי למים של הפדיקור, אז פשוט הם נותנים לי כל מה שאני צריכה. כל פעם שאני צריך משהו מאורנג' אז ישר מגיע איזה מישהו שלבוש נורא יפה ומדבר נורא בנימוס ומאוד עוזר לי. אילנית ואת לימור שמטפלות בי ואת ימית, והם אחלה בנות, ולימור את עושה אחלה עבודה. רבית מפלאפון מתמחה בלקוחות מהסוג של חנה לסלו, עידו רוזנבלום, מיכל ואסף אמדורסקי ועוד רבים וטובים, והיא ממש לא מרגישה צורך להתנצל על השירות המיוחד ללקוחות המועדפים. יש לנו לקוחות מאוד מפונוקים ואנחנו שמחים על כך. שולחים שליח שמכשיר מקולקל, כשרוצים לתת להם מכשיר לחול. שולחים שליח לספר באמצע גוונים כשעוד דקה מתחילים צלומים ואין זמן ללכת למרכז שירות. זה הכל חלק מהרעיון של להפוך אותם לשגרירים שירגישו בבית. הנה מישהי שמוכנה לעשות הכל בשביל המאסטרו. צביק הפיק הולך עם מכשיר, פלאפון, סמסונג, משהו. היחיד ברשת עם המכשיר הזה, מת על המכשיר הזה. לא מוכן להחליף. ואם מתקלקל? משיגים לו חלקי חילוף, אם צריך מטיסים, מטוס להביא. עושים הכל בשבילם. גם הילד מסלקום זמינה 24 שעות ללקוחות אייל קיצי, סרן דנקר, צביקה אדר ואושרת קוטלר. מצאנו שלסלבס יש צרכים שירותים מאוד מאוד מיוחדים. למשל, הם לא אוהבים להגיע למרכזים הומי אדם כמו מרכזי שירות. אנחנו דואגים להגיע אליהם. מאוד חשוב להם להיות מעודכנים בדברים הכי חדשים. אנחנו דואגים למכשירים חדשים, טכנולוגיות הכי מתקדמות. זה ממש כמו משפחה. במשפחה כמו במשפחה, לטובת תמונה במדורי החברה עם הסלבס. סלולרי הנכון, החברות יעשו הרבה מאוד. אנחנו תמיד תמיד שם בשבילם. הזמינות היא מוחלטת, ההיכרות שלנו איתם היא מאוד מאוד אישית, מאוד עמוקה. אנחנו יודעים בדיוק מה הם אוהבים, מה הם רוצים, מה חשוב להם. היחסים הם מאוד קרובים. ומה קורה לקרובי המשפחה הרחוקים יותר? לנוי שלנו התקלקל הטלפון והיא מנסה לברר האם תוכל לחסוך זמן יקר במרכזי השירות. עלות כולל בארץ 49 שקלים. תוך כמה זמן יגיעו אליי אם אני מזמינה שליחות? יש כל מיני סבבים, אני פשוט ככה, אני לא מבטלת את השליחות מולי, אבל אני גם אתן לך, אם את לא רוצה כרגע בסדר לשקול את זה, יש לנו כוכבית חינם, שזה כוכבית 1-2-2. להתקשר אליהם, אם אתם שבערב, אם תחליטי... הבנתי, אז להתקשר ישירות אליהם ולתאם את השליח. בדיוק. נוי תשלם כמה עשרות שקלים עבור השליחות, אולי תבזבז קצת זמן עד שתשיג את השירות. במקרה של רותם סלע, הכל פחות פורמלי והרבה יותר פשוט. אוקיי. אני אקח את הטלפון לסיכון. אוקיי. אני אקח את הטלפון חילופים. אוקיי. מתי לאורך שבאו לקחת היום? אני צריכה לשלם משהו? שום דבר. שום דבר, אוקיי. אוקיי. עכשיו יש לך חילופים על הטלפון, אתה לא משלם שקל. גם על השליחות יצא לך בחינם. ואם אני לא עונה, אז כל אחת בטוחה לעזור לה. בסדר גמור. לא מוצאת, אז אני מחכה לשיחה. טוב. יאללה. ביי ביי. Sound like a long distant call.